ולוג יומי. אני מתלבשת לבית ספר, זה הלוק. זה הלוק. אני אסדר את השיער והכל. וסיימתי לסדר את השיער. שמתי לסדר את השיער, פנים, הכל. עכשיו אני יוצאת לבית ספר. שכחתי לקחת ג'קט. דקה. טוב, לקחתי ג'קט רגיל פשוט. עכשיו אני יוצאת מבית ספר, אני הולכת לבדיקות ויש לי פתק יציר. אני הולכת לקחת את הפתק הגדול. תראו, זה הבית ספר שלי. אם תרצו שאני אעשה לכם פעם אחת ציור, תגיד לי. תראו את הפייסופית של המורה שלי. ולפני אני מגיעה למזכירות. טוב, הביאו לי כזה, פתק קישור יציאה כאילו. אפשר שמה, אם אתם צריכים לראות. אז אני אצא ביד, כן. תקשיבו, פיזית, הבניין שלי, אז הבית ספר שלי הוא לא קומות, הוא בניינים. אז פיזית הבניין שלי הוא הכי בסוף. זה אחד המעצבנים, בגלל שהוא בכיתה ו'. סתם לדבר, הבניין של כיתות א' הוא ראשון, הוא הכי קרוב. טוב, עכשיו אני מחכה שאמא שלי תבוא לאסוף אותי. אני היום אעשה לכם גם יהיה ספר, לא סיכום שזה יעלה יום אחרי, אבל בסדר. טוב, אני אתן לכם לאסוף אותי. עכשיו אני בבדיקה, ואני אתן לכם שאני אסיים כי אני לא יכולה אחר כך לצלם פה, אז ביי. עכשיו אני חוזרת מהבדיקה, ואני כאילו הולכת לאכול, אז אני אתן לכם כשאני אגיע. עכשיו אני בשניצל ולקחתי עסקית עם שניצל ואיך קוראים לזה? שניצל, צ'יפס ושתייה, ולקחתי לימונדה. אז אני אגיע הביתה וכמובן אני אצלם לכם. ביי בינתיים. הגעתי הביתה, עכשיו אני אוכלת. הנה זה מה שלקחתי וזהו, ביי. נעדכן אתכם. טוב, אז אני עכשיו סיימתי לאכול, סיימתי לאכול מזמן. עכשיו אני מפנה מדיח. אז בואו נעשה את זה כזה בהילוך מהיר. סיימתי לפנות מדיח. עכשיו אני צריכה לעשות עבודה במחשב. תראו איזה מחשב יפה, נכון? וואו. אני אעשה לכם היום ASMR. טוב. אמא. קיצור, אני אכנס לעבודה ואחזור. אני באמצע משהו והמחשב פשוט התחבר לי. אני אוציא את המתן. יש לי מקבוק, למי שלא יודע. אז לא יודעת אם זה בכל המקבוקים ככה או שלמקבוק שלי יש בעיה. אבל נגמר הסוללה, מה זה מהר? תקשיבו. טוב, סיימתי לעשות משימה אחת במחשב. אני אראה לכם איזה מגניב זה, שנייה. תראו, אני בחוג תכנות. סתם דוגמה, עכשיו אני מכניסה פה חושן. עכשיו אני סתם דוגמה כותבת לו היי. אז הוא כותב לי איוש. וזהו, מפה עדיין לא למדנו. אבל אנחנו לא נמשיך את זה, אל תדאגו. טוב, ביי, אני אעשה את כל המשימות ואני אחזור לכם. הגלים פה לא עובד, כאילו המשימה בבית ספר לא עובדת, אז אני אחכה לאמא שלי, תעזור לי. בינתיים אני צריכה לעשות לק על הציפורניים, אז בואו נבחר. נראה לי בא לי את זה. סליחה את זה. תראו איזה נדיר.
לקחתי הכל, אני אעשה ויעדכן אתכם את התוצאה, ככה הציפורניים נראות. אני פיזית סיימתי, בגלל יצא נדיר. זה טיפה פחות. האמת, יד ימין האמת יצא לי יותר טוב, ואני ימנית. מוזר. קיצור, אני עכשיו מצלמת סרטון ASMR, אז ביי. טוב, אז סיימתי לצלם את הסרטון, ווואו, אני ממש אוהבת את הציפורניים. אני אעלה גם את הסרטון ליוטיוב, אני גם עשיתי בואו לארוז איתי. אני חייבת גם לסדר פה, אבל זה יהיה כבר עוד מעט. אני רגע אסדר את מה שעשיתי. תקשיבו, הנה המלצה על הדבק ציפורניים הזה של ביוטיקר. אמנם אומרים שהוא לא טוב, הוא טוב ברמות של ביוטיקר ושל סקרה, אבל הגדול ושל אלי אקספרס, תאמינו לא. קיצור, אני מסיימת לסדר וחוזרת לכם. אני כל כך אוהבת את הרעש הזה. אוקיי, אמא, נפתח לי. אוקיי, אם אתם אוהבים את הסרטונים הארוכים ביוטיוב, תגיבו לב לבן, ואם הגעתם עד לפה, תגיבו. אם הגעתם עד לפה, פשוט תעשו לייק לסרטון. עכשיו אני צריכה לעשות עוד עבודה. אז אני אעשה אותה. ביי. טוב, התחלתי את העבודה. תתעלמו מאיך שהחדר שלי נראה, אבל שמתי פה שולחן והמחשב שלי והעבודה מעצבנת. קיצור, אני אתחיל, כאילו, כתבתי כבר עבודת הגשה בהיסטוריה. לקח לי שעה לעשות את זה באמצע. קיצור, אני אסיים ואחזור אליכם. ביי. איוש, תקשיבו. עוד לא סיימתי את העבודה הזאתי. וכן, נמאס לי ממנה. אני בשאלה 5 רק, ובכל שאלה יש איזה 4 סעיפים, לא יודעת. תראו. דקה, אני אהפוך את הדף שנייה, את המצלמה שנייה. הנה, תראו שנייה. זאת ההתחלה. את זה אני צריכה להדגיש, אני אדגיש תכף. ואז זה. ו4 זהו. אז אני אדגיש שנייה. טוב, הדגשתי, עכשיו מבינים את זה יותר טוב. אז נדיר. וספרטה. שנה את זה ל-24. אוי, קיצור. נדיר ברמות. משלם, אין מה להגיד. אני צריכה לשנות את זה ל-24, לא שיניתי, דקה זה לא השתנה לי. אוי, קיצור, אין מה להגיד, נדיר. תראו, נדיר כמו הציפורניים שלי. וזהו ביי בינתיים. טוב, אני עכשיו מחכה לאמא שלי. בואו תראו את יפה זה. אני עכשיו מחכה לאמא שלי, תכף באה הביתה, לקחת מילקי, כבר סיימתי אותו. אני נראה לי אתחיל לסדר את האזור הזה, ואז אני אתארגן להיפופ. טוב, אני אבחר עכשיו בגדים להיפופ, כי אני צריכה להתארגן. ואני לא יודעת מה לשים, כמובן, כרגיל. קיצור, אני אבחר בגדים, ואני אעדכן אתכם, נראה לי אני אשאר עם הסטרינג הזה למרות שהוא מלוכלך. אבל אני אראה. טוב, קיצור, ביי בינתיים. זה הלוק להיפופ. נכנס בורנו כזה נדיר. עם חולצת בטן ארוכה. אני כזה אעשה סקינקר בקטנה, ואני אסדר את השיער והכל, ואני אעדכן אתכם. עכשיו אני יוצאת להיפופ. יש לי היפופ ואחר כך נבחרת. אז עכשיו אני יוצאת.
וזהו, נעדכן אתכם או שאני בחצי דרך או שאני כבר מגיעה. חזרתי הביתה, הייתי בהיפ-הופ, היה נדיר.